על פי מדד העוני הרב המדי לשנת 2018, יש בישראל 2,345,000 נפשות שחיות בעוני, סך הכל 533,000 משפחות, יותר מחצי מיליון משפחות, שבהן חיים 1,041,000 ילדים. יותר ממיליון ילדים חיים בעוני, על פי המדד הרב-ממדי, שאנחנו מדברים על יותר מ-200,000 ילדים, בהשוואה לדוח של המוסד לביטוח לאומי, ויותר מחצי מיליון נפשות. אחת המטרות של ארגון לתת זה לפעול לצמצום העוני, ואנחנו עושים את זה בין היתר על ידי סיוע לאוכלוסיות במצוקה מצד אחד, אבל גם על ידי סינגור, ובמטרה להוביל שינוי בסדר העדיפויות הלאומי. דוח העוני האלטרנטיבי מהווה מבחינתנו כלי כדי ליצור שיח בציבור הרחב, וגם להשפיע על מקבלי ההחלטות, לשנות את סדר העדיפויות, מכיוון שאנחנו מאמינים שעוני זה לא גזירת גורל, זה עניין של מדיניות. הדרך של המדינה למדוד עוני על ידי נוסחה סטטיסטית שמגדירה מהו השכר שחצי מהאוכלוסייה מסתכרת למעלה ממנו וחצי מתחת. היא לוקחת 50% מהמספר הזה, ועל ידי זה מסרטטת את קו העוני, שהוא למעשה משהו וירטואלי שמתבסס על הכנסה בלבד. במדד העוני הרב-ממדי שאנחנו עושים בלתת, אנחנו למעשה בודקים מה מידת המחסור של אנשים ביחס לחמישה נושאים שמהווים את הצרכים החיוניים לקיום בכבוד, שזה דיור, בריאות, התמודדות עם יוקר המחיה, אי ביטחון תזונתי והשכלה. תופעת העוני היא רב-ממדית. העוני מורכב מקשיים של אנשים בתחומים רבים של החיים, ולכן אי אפשר למדוד עוני רק על ידי פרמטר של הכנסה. אנחנו כן רואים בשינוי הזה, בשינוי בשנים האחרונות, גם לגבי יכולת המדידה, וגם באמצעות הוועדה למלחמה בעוני שקמה, ובין היתר ימצא גם את האמירות שלנו לגבי איך צריך להתמודד עם עוני, איך צריך לטפל בו, ואיך צריך לשים יעדים כדי שגם יהיה אפשר לפתור אותם. אנחנו רואים באופן מובהק שקו העוני לא משקף את כמות האנשים שדה פקטו חיים בעוני ובמצוקה, מכיוון שעל ידי בדיקת המחסור במדד הרב-ממדי, אנחנו רואים שיש למעלה מחצי מיליון נפשות נוספות שנלכדות על ידי המדד, שזה אומר שעל פי האינדיקטורים שאנחנו תיקפנו אותם על ידי מומחים, הם חיים בעוני. אבל מבחינת הפרמטר של ההכנסה, הם יכולים להיות ב-100 שקלים, ב-200 שקלים, יותר מקו העוני, ולכן הקו הזה שמגדיר מהו 50% מההכנסה החציונית, לא מכליל אותם כעניים על פי המדינה, אבל על פי המדד שאנחנו פיתחנו, הם עניים בהחלט. דרושה פה הסתכלות סינרגטית, דרושה איזושהי רשות, או במשרד ראש הממשלה שיתכלל את המאמצים, מכיוון שהעוני קשור למשרד הרווחה ולמשרד החינוך, למשרד הפנים, נגב גליל, שוויון. יש הרבה מאוד משרדים ממשלתיים שעושים גם פעולות, אבל אף אחד לא מודד את הפעולות האלה, אף אחד לא מציב יד, וגם אף אחד לא מתכלל את הדברים כדי שהפעולות תהיינה אפקטיביות, וכדי שבאמת יהיה אפשר להסתכל איך מצמצמים את שיעורי העוני, ולא רק איך מטפלים באוכלוסייה כזאת או אחרת. Don't miss our content. Subscribe to our YouTube channel and press the bell for live updates.